בוא נפתור שאלה עם כוכבית מהספר של יואל גבע, ספר כחול כרך ב'. בוא נראה. לפונקציה נתנו לנו ככה. לפונקציה AX בריבוע, A זה עם פרמטר, כן? AX בריבוע, בסוגריים אומרים ש-A גדול מ-0, מעבירים שני משיקים מהנקודה 0 מינוס 2, 0 פסיק מינוס 2, שמחוץ לגרף הפונקציה. אז קודם כל לא להתבלבל. הנקודה 0 מינוס 2 לא נמצאת על גרף הפונקציה. זו נקודה שמחוץ לגרף הפונקציה, זו לא נקודת ההשקה. כי בפרק הזה אנחנו רגילים לקחת נקודת השקה ולנתח אותה. פה זו נקודה שמחוץ, אני סרטטתי פה בערך, אנחנו תכף נסביר את זה. הבא באמצעות A את נקודות ההשקה. סעיף א', יש גם סעיף ב'. את נקודות ההשקה. אז בואו נסביר, כמובן זה לא אומר שזה הגרף הזה, אני לא... אבל מה הכוונה שיוצא נקודה מחוץ, מחוץ לגרף? הנה, הנקודה 0 מינוס 2 היא לא על הגרף. ממנה יוצאים שני משיקים. הנה, משיק אחד למשל לפה, ומשיק אחד לעוד נקודה על הגרף. יכול להיות מצב כזה, בסדר? יכול להיות שגם הגרף פה, בצורה כזו נניח. בסדר? וזה משיק פה. מפה. בקיצור, הנקודה הזו מחוץ לגרף, לא על הגרף, והיא לא נקודת ההשקה. אז כשהעברנו את זה, בואו נמשיך הלאה. מה שעושים בשאלה כזו, אנחנו רוצים למצוא את נקודת ההשקה. בואו נתלבש במרכאות על נקודה אחת, וננתח אותה. נסמן את ה-X של ה-T. בסדר? ה-X שלה נסמן אותה בעוד T. לכן ה-Y של אותה נקודה, בגלל שהיא נמצאת על הגרף, הנקודת ההשקה הזו נמצאת על הגרף, ה-Y שלה, אנחנו נציב בפונקציה, זה A, T בריבוע. כן? אם יש לי X, אני מציב אותו בפונקציה, אני מקבל את ה-Y. אז ה-X שלי זה T, ולכן ה-Y יהיה A, T בריבוע. בואו נבטא את שיפוע הישר הזה. שיפוע ישר, המשיק, אבל הוא גם ישר, נכון? ומשוואת ישר. איך מבטאים שיפוע של ישר בעזרת שתי נקודות? זה אנחנו זוכרים מכיתה ח'. בעזרת שני נקודות, y פחות y, y 2 פחות y 1, חלקי x, 2 פחות x 1. ה-y של הנקודה הזו, at בריבוע, מינוס ה-y של הנקודה הזו, מינוס, מינוס 2. חלקי ה-x של הנקודה הזו, פחות ה-x השני, 0. זה t. שוב, ביטאתי את שיפוע הישר, בסוגריים אני אומר המשיק, בעזרת שתי נקודות. y פחות y, חלקי x פחות x. אבל השנה למדנו עוד דרך לבטא שיפוע של משיק בעזרת נגזרת. מה הנגזרת של זה? a, שימו לב, זה פרמטר, זה כאילו מספר. נניח כתוב פה 3, 4, אני לא יודע. הנגזרת של דבר כזה זה 2, החזקה יורדת למטה, 2a, x. ה-a זה המספר, הוא נשאר כמו שפה, כמו שהוא. 2 כפול a כפול x. איך מבטאים בעזרת נגזרת שיפוע של משיק? אם אני רוצה שיפוע של משיק, בנקודה מסוימת, אני צריך להציב בנגזרת את ה-x של אותה נקודה. במקרה שלנו, ה-x של נקודת ההשקה זה t. אז אני אציב את ה-x הזה פה ונקבל את שיפוע המשיק. 2 כפול a, ובמקום x אני מציב t. קיבלתי ביטוי שמבטא את שיפוע המשיק בנקודה שאותה סימנתי. וביטאתי את השיפוע של הישר הזה, עוד פעם, המשיק, בעזרת שתי נקודות. מה זה אומר? ששני הביטויים האלה מבטאים את שיפוע המשיק. אם הם מבטאים את שיפוע המשיק, אז בעצם הם שווים. זהו, בניתי משוואה, אני אפתור. שימו לב, אני צריך לגלות את T, את ה-X של נקודת ההשקה. הוספתי פה אחד, מי שרוצה כפל בהצלבה, כל אחד בדרך שלו. זה כפול זה, זה כפול זה, שווה שני AT כפול T, שני AT בריבוע. יש לי פה AT בריבוע ויש לי פה AT בריבוע, אני אעביר את זה לצד השני, קיבלתי שני AT בריבוע, פחות AT בריבוע, יש לנו שניים כאלה, פחות אחד כזה, אז בסך הכל יש לנו אחד כזה. שניים שווה AT בריבוע. אני צריך את T. T, זה המבוקש. אני אחלק את המשוואה ב-A. ועכשיו, כמו ב-X בריבוע, אני מוציא שורש, ולכן נקבל שתי תשובות. פלוס מינוס שורש של 2 חלקי A. אנחנו מדברים בביטויים, אז זה נראה כאילו התשובות נראות כאילו מסובכות.
קיבלתי שיש שתי נקודות כאלה שעונות לקריטריון הזה. שאם אני אעשה זה, חלקי זה ואני אעשה וכו'. קיבלתי שתי נקודות, אחד ב... פלוס 2 חלקי A והשנייה במינוס 2 חלקי A. כנראה השנייה פה, לא כמו שציירתי, אלא פה. פה יש גרף, פה הגרף נמצא. סתכלו, הפונקציה הזו AX בריבוע זה... AX בריבוע זה בעצם פרבולה, לא חשוב. A גדול מ-0 זה פרבולה צוחקת. בסדר? אז היא ככה, ולא כמו שסרטטתי, אבל אנחנו בכוונה אני עושה כדי שלא נתיימר לדעת איך פונקציה נראית מראש איך שאני מסתכל עליה. אז זה בערך פה, אבל זה לא חשוב לעניין. מה זה אומר? שאני יכול למחוק את זה. בעצם קיבלתי את שתי נקודות. נקודה אחת, ה-X שלה זה 2 חלקי שורש, חלקי A שורש. תכף נראה מה ה-Y שלה. והנקודה השנייה זה מינוס 2 חלקי A פסיק. מצאתי שתי נקודות. את ה-X'ים של שתי נקודות. איך מוצאים את ה-Y של אותם נקודות? פשוט מאוד הולכים לפונקציה ומציבים. הולכים לפונקציה ומציבים. בואו נציב את זה, את ה-x הזה, y שווה a כפול x בריבוע. x בריבוע זה 2 חלקי a בריבוע. מה קורה כאשר מעלים שורש בריבוע? השורש מתבטל וקיבלנו 2 חלקי a. וזה מבטלים אחד את השני. a הזה וה-a הזה מצמצם, קיבלנו 2. את אותו דבר פה, גם אם אני אציב את ה-X הזה, שימו לב מה קורה, המינוס פה, המינוס הוא בתוך החזקה, לכן הוא גם עולה בריבוע. הוא גם עולה בריבוע ולכן מתבטל. לא מתבטל, נהיה חיובי. ונקבל את אותה תוצאה. זה יהיה פלוס 2 חלקי A. עוד פעם, המינוס הוא בתוך החזקה, הוא בחזקת 2 ולכן הוא נהיה חיובי. וגם פה מצטמצם, אז יש גם פה אותו Y. אופה. ושאין תקלה. זהו. אז מצאנו את נקודות ההשקה. בסעיף ב' אומרים, מצא את משוואת המשיק בכל נקודה. טוב, משוואת משיק זה משוואת ישר. כדי למצוא משוואת ישר, אני צריך שיפוע ונקודה. אני צריך שיפוע ונקודה. אז נקודה יש לי, יש לי שתי נקודות, ואני צריך שיפוע. איך אמרנו מוצאים שיפוע של משיק? מציבים את ה-X של אותה נקודה בנגזרת. הנגזרת שלי זה Y tag שווה 2AX. אני אציב את ה-X, זה 2A כפול שורש 2 חלקי A. כן, כן, זה נראה ביטוי כאילו מכוער. בואו נראה שלא פיתחו את הביטוי הזה בספר. כן, אולי נעשה לזה עיבוד ואז אני אראה לכם איך הגיעו לזה בספר. זה השיפוע, זה ביטויים. כשאנחנו מדברים בביטויים מקבלים לפעמים דברים לא הכי נעימים. בסדר? אני תכף אסביר לכם מה עשו בספר, איך עשו את השיפוע בתשובה הסופית. טוב. הולכים במשוואת ישר, מה עושים במשוואת ישר? y. כן? y מינוס y1 שווה m כפול x מינוס x1. אז יש לנו y פחות y1, מי זה ה-y2? שווה m, m זה השיפוע הזה כמו שהוא, אני לא פוחד. לא לפחד, זה ביטוי מסובך. זה השיפוע, זה ה-M כפול X מינוס ה-X שלנו. 2 חלקי שורש A. בואו נראה מה אנחנו עושים. אנחנו צריכים להעביר את ה-2 לצד השני, וגם צריכים לפתוח סוגריים. אז בואו נפתח, זה יוצא זה. 2 A שורש 2 AX. לא לפחד. זה כפול זה, אחר כך זה כפול זה, אני לא מנסה להגיד רגע כמה שווה, אני כותב את זה כמו שזה, מינוס 2a שורש 2a כפול שורש 2a. ויש את המינוס 2 שעברנו צד שני ועוד 2. y שווה, זה לבד, 2a x. זה אם תשימו לב, יש פה שורש 2a, שורש 2a כפול. זה כאילו בריבוע, זה בעצם מבטלים את השני, אחד את השני, השורש מתבטל. נשאר לנו רק הביטוי שבתוך השורש. זה בדיוק כמו שהסברנו קודם, שורש בריבוע. כי זה כפול עצמו. אז זה כאילו אחד מהם בריבוע. בריבוע, ואז השורש מתבטל, קיבלנו רק את זה. ועוד 2. אני אתבונן טוב טוב, אני אראה. a ו-a מצטמצמים, אחד במונה ואחד במחנה.
בואו נראה מה קיבלנו. שני A, שורש, שני A, חלק X. מינוס, 2 כפול 2 זה מינוס 4, ועוד 2 זה מינוס 2. זהו, אפשר לעצור פה, והתשובה בסדר גמור. בסדר? התשובה היא בסדר גמור. אני אביא את זה לתשובה שכמו בספר. אפשר לוותר על זה. אני אביא את זה לתשובה כמו בספר. מה עשו בספר? לקחו את זה, את ה-A הזה, והכניסו אותו לתוך השורש. כשאני מכניס משהו, מספר או ביטוי לתוך שורש, אני מעלה אותו בריבוע, כדי שלא יאבד מה הערך שלו. אני מעלה אותו בריבוע ומכניס. אם דוגמה יש 2, אני רוצה להכניס אותו לתוך שורש, בתוך השורש אני ארשום 4, כי שורש של 4 זה 2. אז אני אכניס את ה-A לתוך השורש, נקבל 2 כפול, מכניס אותו לתוך השורש, מה אמרתי? מעלים בריבוע, A בריבוע כפול 2 חלקי A. זה A בריבוע יכול להתבטל עם ה-A הזה, וקיבלתי בתוך הסוגריים 2 כפול A, 2A. 2 שורש A. אז בגלל זה הם מתייחסים לשיפוע 2 שורש A. זה מה שכתוב בספר. ושוב, ככה אני הגעתי לתשובה בספר, אבל גם מי שכתב את זה כמו שכתבנו, זה בסדר גמור. מה אמרנו? טוב. את אותו דבר, זה רק עניין טכני, את אותו דבר נעשה בנקודה השנייה, נציב אותה במשוואת ישר, ונקבל את המשוואת הישר השני. בואו נראה, נעשה את זה יחד, נראה שלא נתבלבל, ונסיים את השאלה הזו. הנקודה השנייה, סיימנו איתך. נקודה השנייה, זה זו, כדי לקבל את השיפוע של המשיק, צריך להציב את ה-X בנגזרת. אז זה 2A כפול מינוס שורש כפול מינוס, שימו לזה כפול, זה לא פחות, להיזהר מזה. ולכן בשביל הדברים האלה שאני נזהר, אני מעדיף לקחת את המינוס הזה, כבר לשים אותו פה, כי כפל זה לא משנה. אבל שלא יבלבל אותי, וזה להיראות לי כפחות. פעולת חיסור, אז שמתי את המינוס שני A פה. עכשיו בואו נעשה את מה שעשינו בסוף התרגיל, נעשה כבר בהתחלה, זה לא חובה. בגלל שהסברתי את זה קודם, אז אני אין לי בעיה לעשות את זה עכשיו. אני אשפר קצת את השיפוע. שוב, לא חובה לעשות את זה. A, אני אכניס אותו לשורש, בעזרת העלאתו בריבוע. A בריבוע כפול 2 חלקי A, שווה מצטמצם, מצטמצם. קיבלנו שהשיפוע זה מינוס 2, שורש שני A. נלך למשוואת ישר ונציג. y פחות y פחות 2 שווה שיפוע מינוס 2 שורש 2a כפול סוגריים x מינוס x1. מי זה x1? זה מינוס, הדבר הזה מינוס, מינוס זה פלוס. עכשיו זה קצת, זה חבל שעשיתי את זה כי קודם זה התבטל, אבל נשחק, נראה לכם איך מגיעים מכל דבר לכל דבר. בואו נפתח סוגריים. כפול x מינוס 2 שני a כפול שורש 2 חלקי a, אני מעביר את המינוס 2 לצד שני, שווה מינוס 2 שני ax מינוס 2 שורש שני a שורש 2 a פלוס 2, אני מעביר את ה-2 לדבר הזה. תאורטית זה יסתיים, זה יסתיים. אין לכם, מי שמגיע למצב כזה, זה בסדר גמור. זה בסדר. רק אני רואה שורש כפול שורש. אני יכול להכניס, בואו נפתור, רק נסיים את זה, שני AX מינוס. אני רואה שורש כפול שורש, אני יכול להכניס את כל שני הביטויים האלה לשורש אחד. זה מינוס 2, שורש, שני A כפול 2 חלקי A. A. A מצמצם, 2 כפול 2 זה 4, שורש של 4 זה 2, מה קיבלתי? שיש לי פה קיבלתי 2, יש פה בעצם מינוס 2 כפול 2 זה מינוס 4, מינוס 4 ועוד 2, מינוס 4 ועוד 2 זה פחות 2. הנה קיבלנו את התשובה ישר. מה שנחמד בתרגיל הזה זה שלומדים פה מעבר לשאלה שמלכתחילה קצת קשה להבין אותה בגלל שזו נקודה מחוץ לגרף,
אז גם צריך להבין את השאלה, וזה ללכת לעבוד עם ביטויים. לא להיבהל מי שלא פותר שאלה כזו בפעם הראשונה, זה צריך להפנים את זה, זה כמו שפה, צריך להפנים את זה לאט לאט, ואז לדעת איך להשתעשע. תסתכלו, מי שראה את הסרטון שוב, תתמקדו בדברים שאני עשיתי. אני לא בהכרח חיפשתי את התשובה כמו בספר, הגעתי לתשובה סופית, הראיתי לכם איך הגיעים לתשובה כמו בספר. זה הכל, אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה ולצפות בכל הפתרונות של ספרי הלימוד במתמטיקה ובפיזיקה. אז להתראות שם. ביי.